שמי ניצה אלקנתי, אני מעצבת רב-תחומית. שפת העיצוב טבועה בי שנים רבות. הגעתי לעולם העיצוב מתחום האמנות. שנים של עבודת פיסול וראייה תלת-מימדית, הכוללת תפיסת חלל ועצמים במרחב. החיבור החזק שלי לצבע ולצורה הוא שילוב אותו אני יוצקת לתוך חלל הבית, והוא מקביל בעבודתי לקשר בין תכנון לחלל וצבע. אור טבעי בבית הוא אחד הדברים שאני אוהבת. חללים ופתחים גדולים המגלים את החוץ ואת המקום בו אנו גרים. בניית פרוגרמה וקביעת סדרי עדיפויות לחללים החשובים בבית מהווים את הצעד הראשון בעיצוב בית בכל תקציב מודע. אני מאוד קשובה לעולם התוכן של הלקוח ומשקיעה בו לא מעט מחשבה. כל אחד מאיתנו נושא בביתו זיכרונות, תמונות או חפצים היקרים לו, אותם הוא ירצה לשמר ולשלב בביתו בעיצוב החדש. על כן העיצוב שלי לא יהיה מגדרי כעיצוב מודרני כפרי, אלא מותאם לחלוטין ללקוח. אני מאמינה בעבודה משותפת עם הרבה אמון הדדי ביני לבין הלקוח, מתכנון הראשוני לליווי בבחירת חיפוי קירות, ריצוף, צבע, מיקום הריהוט הקיים או התאמת ריהוט חדש ועד לבחירת קבלן. אשמח להיפגש איתכם ולעזור לכם להגשים את חלומכם.